Good morning. Let's wait. Okay. Wait for the man. Oh. Yes. Wait for the man. At saka shiro team. Bye-bye. Okay. Where's Nathaniel? Ask him if he's coming. Yan pa naman. Anak na ba wala masyado? Ano yan? Yeah, kabalok siya bulay. Maybe. Ano yan? Nathaniel, ano yan? Lots are clear roots. Lola roots. Yung holy poly tapap ko na siya lang. Okay, lihat lihat. Pari po. Venga. Po. Ani lahat yan. Sige. Lola. Lolo. Apa? Nah. Lolo, lepas yang nafal. Nathaniel. Shep. אני לא אקנה לכם כזה יותר. עכשיו אני לוקח את הגרפון. בוא נראה את זה. לא לגעת, רק להסתכל, אני רק מצלם. נו, תעמדו שם, אני אצלם אתכם.
נתנאל. תעמוד, תעמוד, ביחד. עוד תחבק את איטלי. נו, זה מצלמה. אני אצלם לכם. יאללה, בוא, תעמוד כאן, בוא. בלי מה מצאתי. יבוא, תעמוד, תעמוד. זה דגל מצאתי. מצאתי דגל. בסדר, תעמוד באיפה שה... איפה הסרט? מה ראינו? איזה סרט ראינו? איזה סרט ראינו? תעמוד שמה. איפה הסרט שראינו? קדימה. תלי לא לגעת. טוב? בוא. איפה הסרט שראינו? תעמוד שמה, אני אתעלם אתכם שמה, במקום איפה שהיינו. אני מנסה שם. איפה זה? פעם הבאה אנחנו נראה עוד סרט. יש פפקורן בבית, אז תקשר לה. לא, אני אקשר לאבא עכשיו. תלי. לא, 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 אנחנו הולכים הביתה. גם יש לנו יום הולדת, היום הולכים ליום הולדת. בוא נלך. הולכים ליום הולדת היום בפארק, יום הולדת היום שמה. איזה פארק? ליד אופיר, אופיר, בית ספר אופיר, איפה שהיינו אז. נטלי, בואי! אסור ללכת שם, אסור. בוא, הולכים הביתה, אני אתקשר לאבא. הנה, אני אתקשר לאבא, יאללה. טוב, יאללה. לא, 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 לא. לא תעלה. רגע, אבא פה.
بابا بابا لا مع باي كريم ما تروصا قبل ابا بو ابا اكبر لي ما طبخ كلانو ما لا لا نروح لهم يوم ليوم ولادك لا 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 أبا لا أبا ما حكينا إنه بخوت يلا بو عشان بيت الشير بو نتالي رك بو بازة لا مدرخ هنا سرد نتالي لا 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 بوليكا هنا أبا أكبر هنا هو أبا لا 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 لكن أبا هنا أبا يلا بو بوي تخجينا بين لا مدرخة بوي بوي نتالي فيديو. يلا تسيب فيديو بس يلا.